אז אנא גזרו על עצמכם איפוק, גם אם אתם לא מסכימים עם כל מה שנאמר. לא עכשיו. אדוני ראש הממשלה, בבקשה. יש לך שרים, לא שר. איזה... בסדר. אדוני, הדיון הוא במעמד ראש הממשלה. שמעתי את אדוני. השאלה תיוותר בחלל האוויר. אדוני ראש הממשלה, בבקשה. חבר הכנסת גלעד קריב, הערתך נשמעה. תודה. אדוני היושב-ראש, חברות וחברי הכנסת, אני מבקש תחילה להביע את צערי העמוק, שאני בטוח שהוא גם צערכם, על פטירתו של שופט בית המשפט העליון יעקב טירקל, שופט בדימוס. יעקב טירקל היה מגדלור של צדק ואמת, והוא טרח בכל עת, בכל הזדמנות ובכל צומת להיאבק על הצדק והאמת של מדינת ישראל. אני ראיתי את זה מקרוב בוועדה הציבורית שהוא עמד בראשה בפרשת המרמרה, והוא וחבריו לצוות עשו רבות כדי להזים את השקרים שהופנו כלפינו, כדי להוציא את הצדק והאמת. ואני חייב להגיד שהוועדה הזאת עשתה רבות כדי להגן על חיילי ומפקדי צה"ל, להגן על מדינת ישראל, וזה היה מקצת מפעולתו של טירקל במהלך השנים. והדרך הישרה והישירה שבה הוא פעל למען ארצנו, למען מדינתנו, למען כל אזרחינו, תמשיך להנחות את דרכנו. אני שמעתי כאן את זעקות האמת של חברת הכנסת סולימאן ושל חברי הכנסת הערבים. אינני אומר זאת בשיח של אמירה כדי לצאת ידי חובה. אני שמעתי את הדברים. אני שמעתי גם דברים שהשתנו במהלך השנים. אני מציין את זה משום שפעלתי בממשלות בראשותי בין 2009 ל-2021 להקים 9 תחנות משטרה בערערה, בכפר קאסם, בבאקה אל גרבייה, בג'יסר א-זרקא, בתמרה, במג'ד אל-כרום, בכפר כנא, בגליל המערבי, בטירה, ובעוד 5 נקודות משטרה בתבור, במרר, במנדה, בטובא זנגריה ובג'לג'וליה. זו הייתה תוספת ענקית, זה לא תוספת, זה בכלל שינה את המאזן, אבל זה לא הייתה את המאזן. צריך לומר את זה ביושר. הבעיה שאתם מתארים היא בעיה אמיתית. אבל שמעתי מכם את הקריאה לעוד נוכחות משטרתית, לפעולה לאיסוף כלי נשק, לדברים ש... אני אומר את זה לא בתור התרסה, שלא היה לגביהם קונצנזוס בלשון המעטה. ואני לוקח את הדברים אליי, לא רק משום שהדבר הזה חדש, אנחנו עשינו פעולות בזמנו בכניסה לכפרים, בחילופי אש אפילו, שהביאו אפילו לתוצאות קשות, אבל הכרחיות. ואני מתכוון כצעד ראשון, אני לא מתכוון, אני עושה את זה עכשיו, אני מזמין את כל חברי הכנסת של הסיעות הערביות אליי למשרד. זה לא תרגיל, זה בא מעומק הלב ומעומק ההבנה שלי שאני ראש הממשלה של כל אזרחי ישראל. אנחנו נצטרך לפעול בהרבה חזיתות, ואני רוצה את עזרתכם ואת שיתוף הפעולה שלכם, ואני מצפה לפגישה הזאת. אדוני היושב ראש, אני חייב להתייחס גם לדברים אחרים שעלו כאן, ולדברים שאנחנו שומעים מ-40 חתימות ל-40 חתימות. אז אני רוצה להגיד לך שבחודשים האחרונים
בכמה משרדי היחצנות והפרסום בתל אביב, דולקים האורות עד השעות הקטנות של הלילה. הארט דירקטור שואל את מנהל הקריאיטיב, איך מפילים את ממשלת הימין הזאת? הם נלחמים בטרור, הם ניהלו לאחרונה מבצע צבאי מושלם, הם העבירו תקציב לשנתיים, הם פה לארבע שנים, מה עושים? אז מנהל הקריאיטיב מפנה את השאלה למומחי הספינים, והוא מגלגל אותה אל הקופירייטרית, והיא אומרת, תביאו את התקציבי, כי בלעדיו לא נוכל להתקדם, ופה אחד מגיעה החלטה, צריך להמשיך בקמפיין נגד הממשלה הנבחרת, ובכל שבוע נביא סיסמה אחרת. בהתחלה ישראל עומדת להפוך לדיקטטורה, ומוסיפים לזה את המילים הפיכה שלטונית, הפיכה שלטונית, ושלטון חושך. חבר הכנסת בליאק, קריאה ראשונה. שלטון החושך וכוחות האופל והשד יודע מה, מערבבים את הכל באיזה צ'ונט חזק חזק, ואז מישהו אומר, אבל ביבי, ביבי, אבל ביבי אמר במפורש שהוא רוצה למצות את ההידברות, הוא רוצה לנסות להגיע להסכמות. אז מה נעשה? ואז באה התשובה, מה זה משנה מה הוא עושה? והם אומרים, העיקר שלא יהיה רגע אחד של שקט. ואז כל יום ממציאים... חבר הכנסת עודה, אתה לא היית כאן, אני אמרתי שאני לא אאפשר הפרעות. חבר הכנסת עודה, כידוע לך, רשות הדיבור היא של ראש הממשלה ושלו בלבד. חבר הכנסת עודה, תודה. כל יום ממציאים תירוץ אחר. חוק הגיוס, קרן הארנונה, ערוץ 14. ערוץ 14, מה פתאום יהיה פה ערוץ שיבטא עמדות עצמאיות לא של המחנה, שלנו, הם אומרים. ישיבת מעלה אליהו בתל אביב. אני רוצה שתבינו, רחמנא ליצלן, ישיבה יהודית, ישיבה דתית לאומית, בלב העיר העברית הראשונה. איך ייתכן שיהיה דבר כזה? ומה עוד ברשימת הספינים? בשם הדמוקרטיה, בשם חופש הדיבור, מונעים משמחה רוטמן לדבר באוניברסיטת תל אביב. בשם חופש הדיבור, מקים את השר דיכטר, תוקפים את ניר ברקת, מגרשים את בועז ביסמוט מבית הכנסת ביום השואה. חברי הכנסת בליכוד. חבר הכנסת מלביצקי, חבר הכנסת ביסמוט, אוקיי, שמענו, אתם מפריעים כרגע לראש הממשלה. חבר הכנסת כהן. חבר הכנסת מלביצקי, אתה מפריע לראש הממשלה כרגע. תודה. אני שאלתי היום בישיבת הסיעה אותך, אדוני היושב-ראש, וגם חברי כנסת שהם משפטנים, שאלתי, האם זה חוקי? האם זה חוקי לקחת נציג ציבור ולרדוף אחריו, לא להפגין, להפגין מותר, אין לנו בעיה. האם מותר לאיים עליו להגביל את חופש התנועה שלו במרחב הציבורי? חבר הכנסת קריב, קריאה ראשונה. וזה דבר רציני מאוד. משום שחברי הכנסת... חברת הכנסת דבי ביטון, קריאה ראשונה. חברת הכנסת בן ארי. חברי הכנסת סעדה, מלביצקי, רוטמן, ברקת, בועז ביסמוט, מתארים את התקיפות, האיומים הללו. וגם אומרים את הדבר הבא, מספר לי, תקשיבו, את זה אתם חייבים לשמוע. תוקפים, חייבים. מספר חבר הכנסת שיקלי, מספר ככה.
הוא אומר, תוקפים את אשתו, אוקיי, סובבים את אשתו בעמק, ואומרים לה, אומרים לה, הצובים עליה, אנחנו מהעמק, את ממגדל העמק, מקומך לא כאן, תחזרי לשם. וזה בשם הפלורליזם, בשם הדמוקרטיה. איזו גזענות, איזו התנסות ואיזו אלימות. חברת הכנסת מיכל שיר, קריאה ראשונה. וכל זה, כל זה בשם הדמוקרטיה, כל זה בשם שלטון החוק, כל זה בשם חופש הדיבור, כל זה בשם זכויות האדם. אני רוצה להגיד משהו. אל תנסו לעשות סימטריה כוזבת, כי אין. ואני אומר לכם, אני אומר לכם, חברי הכנסת ומנהיגי האופוזיציה, אפס גינויים שלכם. אתם שותקים. ואמר בצדק חבר הכנסת יולי אדלשטיין, אמר היום בישיבת סיעה, אני לא נתפס לחרדות, אני לא נתפס לפחדים, אבל אני אומר לכם, זה ייגמר ברע. ושאלו, איפה אתם? למה אתם שותקים? למה אתם לא פועלים? הכל מותר? הכל כשר? חבר הכנסת קריב, קריאה שנייה. ובכן, חברת הכנסת פרידמן, קריאה ראשונה. ובכן, זה לא, חברת הכנסת מירב כהן, קריאה ראשונה. זה לא בשם הדמוקרטיה. זה לא בשם שלטון החוק. גם אתה רוצה? זה לא למען הפלורליזם. זה לא למען רפורמה זו או אחרת. זה למען דבר אחד, הפלת השלטון. וכמובן, דרך אגב, כשקלים כל הקיצים, תמיד יש את אוהדי ביתר ירושלים. פרשן אחד שמחזיק את עצמו בכיר כתב שהם פרצו למגרש בגלל סוד גדול, נחשו, בגלל נתניהו. כמובן, לאיילון מותר לפרוץ, אבל העיקר נתניהו. איזו צביעות. וכך זה נמשך בקמפיין מלאכותי, קמפיין מתוזמן, בהנדסת תודעה שלא הייתה כמותה, וכמובן בשותפות מלאה של ערוצי התעמולה בתקשורת. חברת הכנסת לזימי, את בקריאה ראשונה. אני רוצה לדמיין מה היה קורה אם היינו רואים גודש כזה של התנכלות לנציגי ציבור שלכם, מה שהיינו רואים באמצעי התקשורת, מה היינו רואים, תחקירים, פתיחת מהדורות, מומחים, פרשנים. פרידמן, את בקריאה שנייה. אתם יכולים לצעוק, הצביעות שלכם זועקת לשמיים. חברת הכנסת לזימי, קריאה שנייה. חברת הכנסת לזימי, את בקריאה שנייה. לא רק שהבטחתם עשרות מיליארדים למנסור עבאס ולנציגי התנועה האסלאמית, לא רק שהבטחתם להם את זה, גם לחרדים, חברת הכנסת ברביבאי, קריאה שנייה, גם לחרדים הייתם מוכנים לתת הכל. איך אמר בני גנץ לחרדים? ציטוט, זה ציטוט מוקלט. חברת הכנסת פרידמן, קריאה שלישית, נא לצאת. תודה. אני שולח לכם דף ריק. חברי הכנסת, חברי הכנסת, חבר הכנסת מלביצקי, קריאה ראשונה. נכון, בושה, מה שאתם עושים, הצביעות שלכם. אתם אומרים, בני גנץ, אגב, מגובה כמובן בניסיונות של בנט ולפיד להביא את החרדים לממשלה, מוכנים לשלם הכל, כמו ששילמו לאחת מחברות הכנסת שעמדה לקבל תפקיד דיפלומטי, 300 מיליון את רוצה בשבוע הזה, תקבלי, 400 מיליון בשבוע הבא, תקבלי. זה לא ביזה, זה לא שוד לקופה הציבורית, זה בסדר, כי אתם מהצד הנכון. איך אמר בני גנץ לחרדים? אני שולח לכם דף ריק. הנה דף ריק, יש חתימה שלי למטה, תמלאו מה שאתם רוצים. ויש גם עתירה, יש גם עתירה של מי שמתקראת התנועה לאיכות השלטון נגד תקציב המדינה שהעברנו בשבוע שעבר. אני מצטט, הם אומרים לזה, תקציב דו-שנתי הוא אנטי-דמוקרטי, תקציב לא אחראי,
ותקציב ממש לא חוקי עבר רק לפני שנה וחצי, כשממשלת בנט-לפיד העבירה תקציב דו-שנתי. הנה מה שהתנועה הזאת אמרה: המדינה, ציטוט, המדינה יכולה לצעוד קדימה סוף סוף. ברכות לח"כים ששחררו את ישראל מהכאוס הכלכלי. סוף ציטוט. הגרויס הוא תנועה לאיכות השלטון. זו תנועה פוליטית להפלת השלטון. השלטון של הימין כמובן. אף אחד לא, הם לא עובדים על אף אחד, זה עבר. כל הדבר הזה עבר. חברי וחברות הכנסת אצלנו ורבים בעם ישראל לא קונים את מסך התעמולה הזה יותר. הם גם לא קונים את הצעקות שלכם, חברי האופוזיציה. חברת הכנסת שרון ניר, קריאה ראשונה. אני וחבריי נמשיך לעבוד לטובת כל אזרחי ישראל, והעברנו לשם כך תקציב אחראי ומאוזן ואת חוק ההסדרים שיתרמו ליציבות כלכלית ולמאבק ביוקר המחיה. בשבוע הבא אנחנו נקים ועדת שרים מיוחדת בראשותי למאבק ביוקר המחיה. אנחנו נעודד עוד תחרות, נוריד עוד חסמים. חברת הכנסת נעמה לזימי, קריאה שלישית, נא לצאת. נפחית עוד מכסים, נשבור עוד מונופולים, נפתח את השווקים, נוזיל מחירים, נזניק את הכלכלה. כל הזמן אני שומע, אין בשורות, הם לא עושים כלום. הרי אי אפשר, אני אעמוד כאן בפעם שעברה, שהייתה לי הזדמנות לעשות את זה, התחלתי להקריא לכם, לקרוא לכם בעברית תקנית, לקרוא בפניכם את המאזן של הדברים. ואז באו אליי שרים ואמרו, לא הזכרת הרבה דברים אחרים. לא הזכרתי למשל שבמשרד המדע החזרנו את המלגות לקידום, לתארים אקדמיים לנשים שאתם ביטלתם, היו אצלנו. מלגות לעולי אתיופיה. עברה בקריאה שנייה. מלגות למשרתי מילואים, מלגות למדענים, לפודטק, לבינה מלאכותית. החזרנו את סל המדע לרשויות המקומיות, רשויות ערביות, רשויות אחרות. דברים שאתם ביטלתם. חבר הכנסת טיבי, לא לגשת לדוכן. לא לגשת לדוכן. ענית בצורה רצינית, תירגעו. ענית בצורה רצינית בהתחלה, שמעת את הזעקה שלנו. די עם ההתנהגות הזאת. עכשיו אנחנו מדברים על דם שנשפך ברחובות כל דקה. אני מחכה לך. לא, לא, אז אדוני, אדוני יושב במקומו. אני אמרתי שאני לא אאפשר הערות ביניים. על חשבון הדם שלנו, אדוני ראש הממשלה. כיוון שהייתה התנצחות מולי, ויש התנצחות מולנו כל הזמן, בדברים אחרים, אני מתייחס לדברים האחרים גם כן. ואל תטיפו לי. אל תטיפו לי. זה לא עכשיו, הסידת שאחרים לא יעבור את הדברים, לא מתייחס אליהם. אנחנו מוסיפים להיאבק. חבר הכנסת טיבי, אני קורא לך בקריאה שנייה. אנחנו מוסיפים להיאבק בתוקפנות של איראן ושלוחות הטרור שלה באזורנו. חיזקנו את ההרתעה במבצע מגן וחץ, ויהיה לכך המשך מול כל מי שירים את ידו עלינו. זה לא אמירה, סרק בחמשת החודשים האחרונים אנחנו סיכלנו או תפסנו את כל מי שירים יד על אזרחי ישראל או חיילי ישראל בלי יוצא מן הכלל. בד בבד, בד בבד, אכן, אכן, בד בבד, בד בבד, בד בבד, אני מציע שתקשיבו כאלה דברים של מה בכך. בד בבד אנחנו חותרים להרחיב את מעגל השלום במזרח התיכון. נוסף על הסכמי אברהם ההיסטוריים שכבר הבאנו, אנחנו נקדם הסכמי שלום ונורמליזציה עם מדינות ערב. אנחנו נחזק את המשילות ואת הביטחון האישי. עכשיו, כדי לעשות את זה, אנחנו זקוקים לא רק לשיתוף הפעולה שלכם, שכבר דיברתי עליו. אנחנו הבאנו תקציבי ענק להקמת משטר הלאומי, המשמר הלאומי יותר נכון, ולהוספת 4,800 שוטרים. וכמובן להקמת משטרות חדשות, תחנות משטרה נוספות לאלה שאמרתי, ולאמצעים חדשים במאבק בפשיעה. ואני מתכוון להתמקד במיוחד בפשיעה במגזר הערבי. חבר הכנסת סגלוביץ', קריאה ראשונה. בתחום החינוך,
חברת הכנסת קטי שטרית, אין צורך, אין צורך. חברת הכנסת מירב בן ארי. חברת הכנסת מירב בן ארי. שמענו גם בפעם הראשונה, לא צריך שש פעמים, שמענו. ובעניין האזיקים האלקטרוניים, אני יכול להודיע לכם שבקרוב אנחנו נביא, בקרוב מאוד, אנחנו נביא את החוק שהבטחנו. חברת הכנסת מירב בן ארי, קריאה ראשונה. קריאה ראשונה. קטי שטרית, זה בסדר? לא. השרה גולן, השרה גולן. השרה גולן. השרה גולן, אני קורא לך. השרה גולן. בתחום החינוך אנחנו מיישמים את השלב הראשון של התוכנית לחינוך חינוך חינם מגילאי 0 עד 3. אנחנו נעניק 1,000 שקלים, כמעט 1,000 שקלים, לכל ילד במשפחה שבה שני ההורים עובדים, ונשקיע סכומי עתק במעונות יום בפיקוח. ואני רוצה להגיד משהו על החינוך בכלל. אנחנו מוסיפים לחינוך 24 מיליארד שקלים, 24 מיליארד שקלים בשנתיים הקרובות. זה סכום ענק, אבל בתקשורת, בערוצי התעמולה, לא תשמעו על זה מילה. אבל אנחנו משקיעים בדור העתיד שלנו. יושבים אנחנו... דור העתיד כאן ממש מעלה. שלום דור העתיד. אנחנו נשלים, שלום לכם. שלום לכולכם. נשלים את מהפך. לא אמרתי דור יש עתיד, אמרתי דור העתיד. אני אומרת, יש עתיד. נשלים את מהפכת התשתיות והתחבורה שהבאנו בכל רחבי ישראל. עוד כבישים חדשים, עוד מסילות רכבת, עוד קשרים, עוד מנהרות, עוד מחלפים, ופרויקט המטרו. גולת הכותרת תהיה תחילת התכנון לרכבת קליה מקריית שמונה לאילת, שתשעט במהירות שיא ותחבר את המדינה מקצה לקצה. אתם יודעים איזה מהפכה זאת, אי אפשר לתאר את זה. ואני חושב שכל מי שדואג לעתיד הגליל והנגב צריך להבין שזה העתיד. אתה מחבר רכבות במהירות, ואתה פותח את הקרקעות, ואתם רואים פריחה שהיא טובה לכל התושבים שם ולאלה שיבואו. אנחנו נקדם גם את תעשיית הפודטק, כולל שימוש בחלבונים אלטרנטיביים. זה תחום מתפתח בעולם שישראל, אני רציתי להגיד, תוביל גם בו, ייתכן שהיא כבר מובילה בו. אנחנו נצעיד את ישראל אל הצברת העולמית, תענחו. אוקיי, 10 שניות, 9, 8, 7. תודה רבה. תודה רבה. ראש הממשלה, בבקשה. יש עוד תחום קטן, בלתי חשוב, שאיך אני מעלה אותו כאן, אבל בכל זאת אני מרשה לעצמי להעלות אותו כאן. תשמעו, כי העליתי פעם תחום לפני 13 שנה. עמדתי פה ואמרתי שאני עומד להקים ועדת היגוי כדי להפוך את ישראל למעצמת סייבר. ואז קם חבר נכבד באופוזיציה ואמר, ראש ממשלה וירטואלי. אז היום כולכם יודעים שזה לא וירטואלי, זה ריאלי לגמרי. ואכן הפכנו את ישראל, אני לא רוצה להגיד, לא רוצה להגיד למעצמה החמישית, כי אני חושב שאנחנו יותר גרועים מזה. אבל היום אני אומר לכם עוד דבר כזה, ואתם יכולים לצעוק ולזלזל, במיוחד אלה שעוברות ממפלגה למפלגה, אתם יכולים להגיד הכל, אבל אני רוצה שתקשיבו לי. חברת הכנסת מיכל שיר, חבר הכנסת בועז ביסמוט, קריאה ראשונה. אבל אני רוצה שתקשיבו לי, כי מה שאני אומר פה ישפיע על כל אחד ואחת מכם, על הילדים שלנו ועל הנכדים שלנו. חברת הכנסת אפרת רייטן מרום, קריאה ראשונה. השר קראי, השר קראי, אנא, תודה. חברת הכנסת אפרת רייטן מרום, תודה.
אנחנו נצעיד את ישראל אל הצמרת העולמית בתחום הבינה המלאכותית, כפי שעשינו בסייבר. בימים הקרובים אני אכנס ועדת היגוי של מומחים מהעולם הביטחוני, מהעולם האקדמי ומהעולם העסקי, כדי להזניק קדימה את תעשיית הבינה המלאכותית. אני יכול להגיד לכם שזה משפיע על הכל. זה משפיע על הביטחון, זה משפיע על החינוך, זה משפיע על התעסוקה, זה משפיע על הכל. ואני חושב שהדבר הזה, ותזכרו את היום הזה, תוכלו להתייחס אליו, לראות אם הדברים האלה נושאים פרי. ישראל כבר נמצאת במקום טוב, אבל אנחנו עומדים תמיד בתחרות. אין שום הישג שהוא הישג אבסולוטי. אין שום כוח שהוא כוח אבסולוטי. בעולם התחרותי של ימינו, בעולם הגלובלי שמשנה את צורתו מרגע לרגע, כל כוח הוא יחסי. ואנחנו חייבים להיות למען העתיד שלנו, הביטחון שלנו, הרווחה שלנו, הכלכלה שלנו, יחסי החוץ שלנו, אנחנו חייבים להיות בין חמש מעצמות הבינה המלאכותית, לא היום, גם מחר וגם מחרתיים. חברי הכנסת. חבר הכנסת נאור שירי, קריאה ראשונה. אני לא אמרתי שזה לא קיים, גם היה קיים לנו סייבר לפני. חבר הכנסת נאור שירי, שריכזנו משאבים. קריאה שנייה. ראשונה. תראה, עכשיו הייתה ראשונה, המשכת. אני שמח שאתה מסביר לי שבינה מלאכותית קיימת פה, אני ידעתי את זה. אני גם ידעתי שהסייבר היה קיים בשנייה, פה. אבל השאלה, כמה הוא היה קיים? כמה זה הקיף את כל תחומי החיים שלנו? כמה מהמודיעין שלנו בא מהסייבר? כמה מהביטחון שלנו בא מהסייבר? וכאן הזדקנו את זה, והקצינו משאבים. והקצינו כסף, והקצינו תוכניות, ובאנו לעיירות הפיתוח, ונתנו את כל המאמצים. שלום גם לך. תזלזלו, קריאה ראשונה. תבטלו. תבטלו ותזלזלו. חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, אתה בקריאה ראשונה. השר קרעי, אין צורך לעזור אותו. בוא נגיד כך. חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, אתה בקריאה ראשונה. ההיסטוריה תשפוט, תשפוט את כולנו. ואכן היא תשפוט אותנו לעומתכם. מה אתם עשיתם בזמן הזה? כלום, שום דבר. רק לצעוק, רק לזעוק. אבל ההיסטוריה אכן שופטת. חברת הכנסת שרון ניר, קריאה שנייה. היום לפני 27 שנים, מישהו ציין את זה כאן, ב-29 במאי 1996, נבחרתי לראשונה כראש ממשלת ישראל. זאת הייתה וזאת עודנה הזכות הגדולה של חיי. להנהיג את המדינה היהודית, להבטיח את עתידה, לדאוג לכלל אזרחיה. חברת הכנסת אורנה ברביבאי, קריאה שלישית, נא לצאת. נא לצאת. לדאוג לכלל אזרחיה. בנאומי הראשון כראש ממשלה, כאן במליאת הכנסת, הצגתי יעד ברור: לבנות יחד ישראל חזקה, משגשגת, בטוחה יותר. והיום, כשאנחנו מסתכלים לאחור, רואים איזו התקדמות כבירה הצלחנו לעשות יחד בבניין המדינה שלנו. קודם כל הבאנו את כלכלת, לא כלכלת, את מהפכת הכלכלה החופשית. עשרות רפורמות שפתחו את השווקים, פתחו את שוק העבודה, צמצמו את הרגולציה, צמצמו את הוצאות הממשלה ביחס לתל"ג. רפורמות שהביאו להתעצמות ביטחונית, לקדמה טכנולוגית, למדינה של, איך אגיד את זה, חדי קרן? יוניקורנים, כן? אני לא מתכוון לנועה קירל, כן? צמצמנו פערים, הרחבנו את יחסי החוץ שלנו, כוננו ארבעה הסכמי שלום היסטוריים, הקמנו מתקנים להתפלת המים הגדולים ביותר בעולם, שהפכו את ישראל למעצמה אנרגטית, הוצאנו את הגז מהמים, יש רבים כאן שהתנגדו לכך, ובזה הפכנו את ישראל למעצמה אנרגטית, והבאנו סל של רפורמות. השר כץ, אתה הזכרת לי עכשיו דבר ש... איך אומרים? רשימת ההישגים היא כל כך ארוכה, אבל בכל זאת, אתה הזכרת לי, אז אני אומר את זה כאן. הרפורמה בנבלים, בנמלים, כן? גם אז אמרתם לנו, לא עשיתם כלום, אין בשורה, כל הדברים האלה. אבל אני רוצה להגיד לכם, לפני ההפרטה,
ששלושת הנמלים מתוך ארבעת הנמלים, הוספנו שני נמלים והפרטנו שלושה. נמל חיפה דורג על ידי הבנק העולמי בדירוג של מקום 196 בנמלי העולם, לא יודע כמה נמלים יש בעולם, 196. ואחרי כניסת הרפורמה ב-2021, הוא דילג ב-140 מקומות למקום ה-56. זה רק דוגמה אחת. יש כל כך הרבה דוגמאות. אנחנו שינינו את פני המדינה, כולם רואים את זה, רואים את זה בקו הרקיע של תל אביב, רואים את זה בקו הרקיע של אשקלון, רואים את זה בקו הרקיע של אור עקיבא, רואים את זה בקו הרקיע של עפולה. שינינו את פני המדינה. ואני אומר גם, הכפלנו, לא רק שם, הכפלנו את ההתיישבות ביהודה ושומרון, השגנו את הכרת ארצות הברית ומדינות העולם, מדינות עולם נוספות בירושלים כבירת ישראל. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, חברי האופוזיציה, לצערכם, זה לא נאום סיכום. זה אומנם לא ההתחלה, אבל אנחנו עוד רחוקים מאוד מהסוף. אתגרים גדולים עוד לפנינו, ולא פחות מכך, ואני אומר לכם את זה שוב, הזדמנויות גדולות, הזדמנויות ענקיות, שיוסיפו לשנות את פני המדינה ולטובה ולטובת כל אזרחיה. יחד עם חבריי וחברותיי לממשלה, אמשיך לפעול בנחישות ובמסירות לחיזוק מעמדה, ביטחונה ושגשוגה של מדינתנו האהובה. אעשה זאת למען הדור הזה ולמען הדורות הבאים לכל אזרחי מדינת ישראל. תודה רבה לכם. לא, לא, בלי מחיאות כפיים. אני מתכבד להזמין את ראש האופוזיציה לומר את דברו, ומודה לחבר הכנסת מיכאל ביטון, שבזכותו אני יודע לומר שאנו מקדמים בברכה את תלמידי היישוב חצור הגלילית. ברוכים הבאים, ברוכות הבאות, תלמידות, תלמידים, בלי מחיאות כפיים, לא מוחאים כפיים בכנסת. ואני מאחל לכם, אתם בתוכנית מנהיגות, וחלקכם רוצים להיות חברות וחברי כנסת. אני מקווה שתצליחו לעמוד במשימה, זה חשוב למען העתיד של מדינת ישראל.